מה קורה חברים? אנחנו היום בסרטון מטורף. טוב חברים, היום אנחנו נעשה דבר טוב. תסתכלו, אנחנו למשל עכשיו נעשה תרגילים. בואו. לקחנו דף וזה, בבקשה שימו לייק ותירשמו לערוץ. לקחנו דף ועכשיו אנחנו כותבים פה תרגילים. סתם, אני מחבש ואני לא. אבל תרגילים לגיל שלי. למשל 200 ועוד. אתם יודעים. אוקיי. ויכול להיות שאני אעשה פרק הבא. שתרגילים די קשים. רגע, אני בודק איזה תרגילים אפשר אותו. אמא? חודש לפני. לא, גם בחשבן. לפני כמה שנים. אוקיי, תרגיל אחרון חבר'ה, כי אין לנו הרבה זמן לסרטון. חבר'ה, עכשיו נשים תרגיל שלי די קשה. טוב חבר'ה, זה התרגילים שכתבתי. נשים לכם די טוב. רגע. לא טוב. אם אני אפתוח יותר טוב. ואתם רואים טוב. אני אקריא לכם. טוב חבר'ה, בקיצור, בפעם הבאה, בסרטון הבא, נמשיך ונענה על התרגילים. אז יאללה ביי.